דף ט' עוסקת בנושא הספקות ואחת הנקודות המרכזיות שעולות שם זה בכללי הספק שספק הדאורייתא לחומרא ספק ספקה בגדול לכולה. מה שאנחנו רוצים להבין מהלך הדברים פה זה מדוע ספקה דאורייתא לחומרא, מה היסודות של זה, מתוך כך לפי כל שיטה להבין מדוע ספק ספקה לכולה. בעניין הזה דבר ידוע מפורסם שכל מי שעוסק בנושא הזה אחרונים שמות מוכרים של ספרים שערי יושר רב שמעון שקופ השף שמייטה של הקצות ואטוון דאורייתא שאת חלקם קצת הבאנו פה גם כולם עוסקים בשתי השיטות המרכזיות ו בעזרת הדברים שלהם ובתוספת קצת של דברים שהתחדשו בבית מדרשנו במהלך השנים, בבתי מדרשנו, יש כאן יסוד גדול וחשוב ומעניין להבין אותו ביסוד שתי השיטות האלה. אז אם כן, היסוד של הדברים הוא שיטת הרשב"א ושיטת הרמב"ם, ששניהם נשענים על יסוד הגמרא בקידושין, שהיא המקור להבנת השיטות של שניהם. אז ראשית נאמר את המסקנה הסופית, כדי שנבין לאיפה אנחנו צועדים. לדעת הרשב"א, ספקא דאורייתא לחומרא, זה לחומרא מדאורייתא. ספקא דאורייתא לחומרא מדאורייתא. זאת אומרת, שהתורה עצמה למעשה אומרת לנו ללכת אחרי הצד החמור ולהחמיר בכל הדברים דאורייתא, שמיד נראה את העומק של העניין הזה. הרמב״ם לעומת זאת אומר ספקא דאורייתא לחומרא מדרבנן. אם נרצה נאמר שהרמב״ם מדגיש את המילה לחומרא, מזה שכתוב לחומרא, אז הרמב״ם מבין, תכף נראה איפה הוא לקח את זה מהגמרא, אבל הרמב״ם מבין שכשאתה אומר לחומרא, הכוונה היא שמישהו פה אומר לנו ללכת להחמיר. אז מי זה אומר לנו ללכת להחמיר? לפי הרמב״ם זה כאילו כתוב, ספקא דאורייתא פסיק, לך בו לחומרא. מי אומר לנו ללכת לחומרא? רבנן. רבנן אומרים להחמיר. הרשב"א בעצם אומר, ספקא דאורייתא, לחומרא. זאת אומרת, זה הרי ספקא דאורייתא. אז ברור שבספקא דאורייתא, התורה עצמה אומרת להחמיר, כפי שמיד נראה. איך כל אחד משניהם למד את הגמרא בקידושין? הגמרא בקידושין, במקור שלוש, אומרת ככה, אמר רבא, דבר תורה, שטוקי כשר. מה היא טעמה? רוב כשרים אצלה ומיעוט פסולים אצלה. והיא אז לאין הוא לגבה, כל זה פריש מירו בפריש. כן, זאת אומרת, שטוקי זה ילד שנולד וכששואלים מישהו, רגע, מי אבא שלו? מה? אז אומרים, לא מדברים על זה, שקט כזה, כי לא יודעים בדיוק מי הוא. ואז לכאורה זה חשש ממזר, אולי מי שבא לאישה הזאת, אולי יש פה ביאה של פסול של ממזרות. ואת הגמרא לא, מי שבא אליה בא מרוב העולם, רוב העולם הם כשרים, ולכן הוא כשר. מה אמרת? דין מאז לה היא לגבה, אולי היא הלכה, לא באו אליה, אלא היא הלכה אליהם, היא הלכה למישהו. הבלי קבוע, בכל קבוע כמחצה דמי,
אז יוצא שזה ספק 50%, 50%. זאת אומרת, יש לנו כלל שלא ניכנס אליו, הוא דווקא אצלנו פה בפרק, בדף ט"ו, זה אחת הסוגיות המרכזיות שלו בש"ס. אז אולי עוד בהמשך השנה יהיה מקום לעסוק בזה, אבל על כל פנים, יש לנו כלל, כל קבוע כמחצה, המחצה דמי. זאת אומרת, אם יש כאן 9 חנויות, ואני מוצא חתיכת בשר שהיא נמצאת עכשיו בין החנויות האלה, אז החתיכה הזאת היא 50% באה מחנות כשרה ו-50% מחנות אחרת. לעומת זאת, אם אני הכנסתי לחנויות והוצאתי את זה משם, אז יש פה 9 חנויות כשרות, אז רוב החנויות הן כשרות, אז זה, יש פה הליכה אחרי הרוב, וזה כשר. אז כאן, אם האישה הזאת הלכה אליהם, אז יש פה, מול אותו אדם שעכשיו נמצאת איתו, יש 50% שהוא כשר, 50% שהוא פסול, כי זה לא רוב העולם נמצא פה, אז לכאורה זה ממש ספק, ספק מוחלט. אומרת הגמרא, התורה אמרה, לא יבוא ממזר, ממזר ודאי הוא דלא יבוא. הממזר ספק יבוא. בקהל ודאי הוא דלא יבוא, הבקהל ספק יבוא. יפה, אז אם כן אומרת הגמרא, כתוב לא יבוא ממזר בקהל השם, אז מכאן אני מבין שממזר ודאי אסור לו לבוא בקהל השם, דווקא ממזר ודאי. אבל אם זה ספק, כמו במקרה פה, שאנחנו לא יודעים, האישה הזאת הלכה למישהו ואנחנו לא יודעים מי זה המישהו הזה, הספק ממזר הוא מותר. אז בעצם השורה התחתונה בצורה פשוטה, מה שכתוב בגמרא הזאת בצורה מפורשת, זה שספק ממזר מותר. אומר הרשב"א, הנה כתוב כאן, באופן מיוחד כתוב כאן, התורה הייתה צריכה לגלות בדרשה מיוחדת שספק ממזר הוא מותר. אז אם פה היה צריך לגלות באופן מיוחד שספק ממזר הוא מותר, אני יכול להבין מזה שבכל הספקות האחרים בתורה אנחנו מחמירים. ואומר הרשב"א, זה לכאורה ההיגיון הפשוט. וככה הוא אומר לרמב"ם, מה אתה מביא לי ראיה מהמקרה הזה של ספק ממזר? ומזה אתה מביא ראיה שהנה, התורה למעשה התירה ספקות, ורק רבנן החמירו. אומר הרשב"א, בדיוק הפוך. מזה שהתורה צריכה להתאמץ, נקרא לזה במרכאות, התורה צריכה להתאמץ ולהגיד לי, לא יבוא ממזר, ממזר ודאי יהודה לא יבוא, הממזר ספק יכול לבוא. מזה אני מבין שבכל התורה כולה, הספקות הם אסורים. ולכן התורה, כשהיא במקום מסוים, זה חידוש גדול בספק ממזר שהתורה התירה. ככה אומר הרשב"א, והדברים פה הם מפורשים, אפשר לראות את זה במקור ראשון. ברשב"א מביא את הרמב"ם, מביא ראיה לדבריו, ואז הוא אומר, ואין דבריו מחוברים, בצורה השישית. דאדרבה, דוק מינה, דבעלמא, ספיקא דאורייתא כוודאי. דהי לא, אמה יצטריך רבה לאורוכי ולישני כולי, לימה אמה תמה, אבל אי ספק, ספקה ומותרת, דבר תורה. דאשת הרי כאילו כולו ספקה דאורייתא, ומה ישנה ממזר דנקת, אלא ודאי ספק ממזר דווקא כאמר, אבל שאר ספקי לא. ותמה דממזר, משום דרבי יקרא ליתר, כדאמרינה לאל מינה. זאת אומרת, הרשב"א בצורה מפורשת, אומר על הרמב״ם, איך הבאת הראיה מהגמרא הזאת? הראיה היא בדיוק הפוכה. להפך, מזה שפה אמרו שספק מותר, סימן שבכל התורה כולה, ספק מהתורה הוא לחומרה. ורק פה יש ריבוי מיוחד של פסוקים, שהתורה התירה את הספק ממזר. זה קודם כל שיטת הרשב"א, מבחינת המקור שלו בגמרא. מיד נראה את הסברה של הרמב"א, של הרשב"א, ואת איך הוא הבין את המהות של ספקא דאורייתא לחומרא, אבל קודם כל ככה הוא למד את הגמרא. איך למד הרמב"ם את אותה גמרא? והסיק מסקנה בדיוק הפוכה. אז אם כן, ברמב״ם צריך להבין שני דברים יסודיים ופשוטים. קודם כל, הרמב״ם באמת הבין
הפוך לגמרי מהרשב"א, והבין שכאן בממזר, תכף נראה איך הוא למד, אבל כאן בממזר זה מקור לכל ההסתכלות על ספק בתורה. זה ממש מדהים לפעמים הקיצוניות שיש במחלוקות, שממש ממש 180 מעלות, פה רואים את זה בצורה מאוד ברורה. בדיוק מאותו מקום שהרשב"א מקשה, מבחינת הרמב״ם זה בדיוק הפוך. הרמב״ם אומר, זה המקום שבו התורה דיברה על ספקות. אין עוד מקום שהתורה אמרה לי מה לעשות עם ספק. אז הנה המקום הזה שספק ממזר, פה זה המקום שבו התורה עצמה אמרה לי מה לעשות עם הספק, והתורה התירה את הספק, ותכף נראה את ההגדרה המדויקת לפי הרמב״ם. מכאן אני לומד לכל התורה כולה. זאת אומרת, בדיוק מהמקום ששאל הרשב"א. הרשב"א מה שאל? אמר, רגע, הפוך, אם פה התורה התירה, סימן שכל התורה זה לחומרה. הרמב"ם בדיוק הפוך. פה התורה התירה, וזה סוג של בניין אב, כביכול, נקרא לזה כמו בניין אב, זה לא בדיוק ככה מבחינת הי"ג המידות שהתורה נדרשת, אבל סוג של מקום שבו התורה, המקום היחיד שהתורה דיברה, ומכאן אני לומד לכל התורה כולה שבאמת ספק מהתורה המותר, ולא רואה את ספק ממזר שהתורה כאילו פה אמרה איזה משהו מיוחד יוצא מן הכלל. להפך, פה התורה אמרה מה היא חושבת על ספק, ומכאן אומר לך הרמב״ם, לך לכל התורה כולה ותראה איך מסתכלים על ספק. ואיך למד הרמב״ם את הגמרא עכשיו בצורה יותר מדויקת, וזה הבדל מאוד מעניין ככה בהסתכלות, שתכף נראה את זה יותר לעומק. מי שמגדיר את זה מאוד יפה זה באבני מילואים שהבאנו פה במקור 5. אומר אבני מילואים, ספק ממזר מותר לאו משום ספק הוא, אלא דגזרת הכתוב דספק מותר, ואפילו תרי ספקי דסתרי נמי מותר, ושתוקי מותר בישראלית ובממזרת כהדדי. מדאורייתא הכוונה, מדרבנן ודאי זה אסור. אבל דבר מדהים, שימו לב פה ככה לדייק לדברי אבני מילואים, פשוט הגדרה נפלאה. אומר אבני מילואים, לדעת הרמב״ם, לא שספק הוא אחד שהוא כאילו או מותר או אסור, והתורה אומרת אני פותרת אותו, אני מתירה אותו. אלא התורה אומרת שהוא, בוא נגדיר את זה במילים שלנו, הוא ודאי לא ממזר. שימו לב ככה לדקות של ההגדרה, אבל היא מאוד מרכזית וחשובה. הוא אומר, הוא ודאי לא ממזר. זה לא שהוא ספק ממזר, זאת אומרת, הוא אולי מותר, אולי אסור, והתורה אומרת, אני פותרת אותו, אני מתירה אותו. אלא אומר אבני מילואים, תכף נבין את זה יותר לעומק, את ההגדרה הזאת, אבל כדאי כבר עכשיו לשים לב לזה. אומר אבני מילואים, בעצם כתוב כאן, ממזר ודאי, הוא דלא יבוא. אם הוא לא ודאי, אז הוא מותר, לגמרי. הוא ודאי לא ממזר. אומר אבני מילואים, פילי פלאים, יש לזה משמעות הלכתית מדהימה. מבחינת הדאורייתא. אם הוא יישא שתי נשים, היהודי הזה, כן, שהאישה הזאת, בוא ניקח ציור, נרד לעולם המעשי, כן, האישה הזאת שזינתה והלכה למישהו והייתה איתו, ואנחנו לא יודעים, ונולד ילד, ואנחנו לא יודעים אם הוא ממזר או לא. אומר אבני מילואים, והוא התחתן עם שתי נשים, לפני הרבנו גרשום, היה מותר להתחתן עם שתי נשים. בדיוק ראיתי הבוקר איזה פסקה בשמונה קבצים שהרב קוק מסביר למה מהתורה מותר לשאת כמה נשים. היה שהוא מדהים, היה שעזרת השם בשיעורים של ימי שלישי. נזכרתי בזה בדיוק, אומר, לא מתחתן עם שתי נשים. הספק ממזר הזה, מתחתן עם שתי נשים, אחת היא ישראלית ואחת ממזרת. אז, לכאורה, ממה נפשך? הרי אם הוא ספק, אם הוא ספק, אז ממה נפשך הוא לא יכול להתחתן עם שניהם? כי אם הוא ישראלי, אז אסור לו להתחתן עם ממזרת.
ואם הוא ממזר, הוא לא יכול להתחתן עם ישראלית. שומעים? אז איך? אז איך הוא יכול להתחתן עם שניהם כעדדה? מדאורייתא, דרבנן, הרמב״ם כותב שאסור לו. אבל מדאורייתא, היה לו מותר להתחתן עם שניהם. למה? כי זה לא שהוא ספק ממזר, אבל התורה התירה אותו. אלא, אומר אבני מילואים, הוא ודאי לא ממזר. הוא לא ממזר. התורה לא דיברה עליו בכלל, לא אמרה עליו מה לעשות. תכף נראה שההגדרה שלו זה שהוא מציאות של ספק, מציאות חדשה של ספק, שהוא לא כזה והוא לא כזה, ולכן הוא יוכל להתחתן איתה, והוא יוכל להתחתן איתה, ויהיה לו מותר. אבל זה ככה, נפקמינה היא רק ככה בשביל הפיקנטריה, בשביל לחדד את הדברים, זה מעניין. אבל לגוף ההגדרה, אומר אבני מילואים, לדעת הרמב״ם, להפך, פה באה התורה ואומרת, ממזר ודאי, הוא דלא יבוא. הספק, התורה בכלל לא מדברת עליו, התורה אומרת, הוא ודאי מותר, ואין שום בעיה איתו. ומכאן אני לומד לכל התורה כולה, שבכל דבר שיש לך ספק מהתורה, להפך, התורה לא אמרה על הספק הזה שום דבר. אלא להפך, התורה ודאי אומרת לך, זה ודאי לא אסור ולא מותר. זה מציאות, תכף נראה, מציאות חדשה שמוגדרת כמציאות של ספק, ומי הסוגיה הזאת בקידוש שהיא לעניין ממזר, אני לומד על כל התורה כולה. אז אם כן, אנחנו מסכמים עד עכשיו. שיטת הרשב"א, ספקא דאורייתא לחומרא מדאורייתא, והמקור הוא בגמרא בקידושין, שהיא יוצאת דופן, שהיא התירה ספק ממזר, משמע שכל התורה כולה ספקות אסורים, ושיטת הרמב״ם בדיוק הפוכה. המקור הוא בגמרא בקידושין, התורה התירה ספק ממזר, ואמרה שהוא בוודאי לא ממזר, והוא מותר, ומכאן אני לומד לכל התורה כולה, שהספק התורה בכלל לא דיברה, והספק הוא מותר לגמרי, והתורה בכלל לא דיברה על ספקות. התורה מדברת לפי הרמב״ם, התורה מדברת רק על ודאיות. זה אולי איזושהי תוספת, אני מוסיף עכשיו עוד משפט שלא אמרתי קודם בהגדרה, משפט חשוב, התורה מדברת על ודאיות. או שזה אסור, או שזה מותר. ומה שהוא לא כזה, התורה לא מדברת עליו והיא מתירה אותו. והיא לא עוסקת בו בכלל. ולכן, ספק ממזר, ומתוך כך כל הספקות האחרים שהתעוררו בכל נושא שהוא, מהתורה אין פה עניין להחמיר. התורה לא אמרה לך להחמיר. התורה השאירה את זה במצב סטטי שהוא באמצע בין המותר לאסור, ולא דיברו עליו, ומציאות חדשה של ספק. באו רבנן ואמרו לך, איך אנחנו רוצים שאתה תתנהג? אומרים רבנן, אומרים לך, אנחנו רוצים שתחמיר. כמו שאמרנו בהתחלה, ספקא דאורייתא, פסיק, לחומרא, מדרבנן, כן? הרמב״ם כותב במפורש, מקור 2, כל הספקות, אומר הרמב״ם, חכמים אמרו לנו להחמיר, ולא התורה אמרה להחמיר. דעת הרשב"א, התורה עצמה אומרת להחמיר מלבד המקרה של ממזר. זה התשתית של הסוגיה, ההבנה הבסיסית היסודית, מכאן יוצאים לדרך. ועכשיו אנחנו רוצים להבין באמת, לשתי השיטות, להבין את קצת יותר לעומק את ההגדרה של הדברים, איך כל אחד מבחינת הסברה מגיע למקום של מה שהוא אומר. אז מבחינת הרשב"א, הרשב"א עצמו מביא את רש"י. בסוף דבריו הוא מביא את רש"י, ושם בעצם מונח היסוד להבנה של שיטת הרשב"א. הוא מביא את רש"י שנמצא פה לפנינו במקור 4, והרשב"א מביא אותו ממש מילה במילה בסוף דבריו, ורש"י כותב ככה, נקרא אותו במקור 4. זה רש"י באותה סוגיה, כמה שורות לפני כן, אומר רש"י, כלומר, לאן אחתת הדרשות, תרי קרא יצטריכו. ואי לא הייתה קרא,
כן, אם לא היה פסוק נוסף, לא ודרשין על ממזר ודאי הוא דלא יבוא, הספק ממזר יבוא. אלא, אבי אמרינן, עכשיו שימו לב למשפט הבא, משפט מפתח, משפט חשוב ביותר, אלא אבי אמרינן, ככל שאר ספקי איסור, על הוודאי, אזהרת ודאי ללקוט עליו, ועל אזהרת ספק, אזהרת ספק לאיסורה. אומר רש"י, מונח פה בדבריו יסוד עצום ומאוד מאוד חשוב ויסודי. אומר רש"י, שימו לב ככה טוב, ככה לעומק הנפלא פה של העניין. אומר רש"י, בכל איסור של תורה בעצם כתובים מלכתחילה שני דברים. אם כתוב לא תעשה כל מלאכה בשבת, סתם לדוגמה, אז בעצם כתוב פה ככה. בכל מקרה התורה אומרת לך, אסור לך לעשות מלאכה. בין אם אתה בוודאות יודע שזה מלאכה, ובין אם אתה מסופק אם זה מלאכה. אז מה ההבדל? ההבדל הוא על העונש. שכאשר זה בוודאות אתה יודע שזאת מלאכה, אז אם תעשה אותה, אז תחייב מלכות. כן, אם זה לאו, כן, הנחה שזה לאו, שבת זה כמובן... בדיני שבת, עיקרון, לא לאכול חזיר, לא משנה. לאו מסוים. בעצם כתוב בלאו הזה שני דברים, אומר רש"י. יש אזהרת ודאי, ואז האזהרה הזאת כוללת גם עונש. זאת אומרת, דע לך, אם אתה אוכל את הדבר הזה שהוא אסור, אז אתה עובר איסור, והעונש יהיה כך וכך. ואם אתה לא יודע אם זה באמת אסור הדבר הזה, החתיכת חלב הזאת, אתה לא יודע אם היא מותרת או היא אסורה, ובכל זאת ואתה אוכל אותה, אז האיסור הוא איסור אותו הדבר. גם על הספק יש לך איסור, רק עונש לא יהיה. זה בכל התורה כולה, חוץ מספק ממזר. אני קורא שוב את רש"י בפנים, אומר רש"י, אם לא היה את הלימוד המיוחד פה של... ממזר ודאי הוא דלא יבוא, הספק ממזר, כאן התורה התירה אותו, אז היינו אומרים ככל שאר ספקי איסור, היינו אומרים את זה כמו כל שאר ספקי איסור שיש בתורה, שמה? שעל הוודאי, אזהרת ודאי ללקוט עליו, ועל אזהרת ספק, אזהרת ספק לאיסורה. זאת אומרת, זה אסור בכל מקרה. גם אם זה ספק, התורה עשה את זה, רק כיוון שזה ספק, ולא בוודאות ידעת שיש פה איסור, אז העונש לא יהיה, כי העונש נאמר על ודאי. התורה אמרה שמי שיעשה כך וכך, העונש שלו יהיה כך וכך, זה בהנחה שהוא ידע שזה מה שהוא עושה, שזה האיסור. אבל אם לא, אז אין עונש. אבל האיסור קיים מהתורה, קיים איסור ביסוד הציווי של התורה, כבר הוא כולל איסור גם על הספק. זה עומק כוונת הרשב"א, שהוא אומר, ספיקא דאורייתא. טוב, כאילו, ברור שלחומרא, זאת אומרת, לחומרא זה לא לחומרא מדרבנן, אלא ספיקא דאורייתא, בעצם כאילו כתוב לפי הרשב"א, ספיקא דאורייתא, ברור שהוא גם לחומרא, הוא בעצם כלול בתוך הספיקא דאורייתא. המילה לחומרא לפי הרשב"א היא כאילו מיותרת. בעצם היה מספיק להגיד, זה ספיקא דאורייתא. סליחה. לפי הרשב"א הכל כתוב במילים ספק דאורייתא, זאת אומרת זה ספק של התורה עצמה, נו טוב, ספק של התורה עצמה, התורה עצמה אמרה לא, אסור לעשות את הפעולה הזאת, בין אם אתה יודע בוודאות שהיא אסורה ובין אם אתה לא יודע בוודאות שהיא אסורה, אז מה, מספיק שיש לך ספק שהיא אסורה, זה כבר אסור לך. כל זה כתוב בעצם בפשט התורה, בעצם היסוד של התורה, בעצם האיסור של התורה, הוא כבר כולל כל מצב שיש כלפי הדבר הזה. זה הרשב"א, והרשב"א עצמו מביא את רש"י, תראו בסוף דבריו במקור אחד, הוא אומר, וכן פירש רש"י, ואז הוא מעתיק את רש"י, עד כאן לשונו. ואז הוא מסכם בסוף ואומר, אולי סבר הרב ז"ל, כוונתו, על הרמב״ם כוונתו, דגל יקרא במזר ספקו מותר וגמרין על מיני לכל התורה כולה ואינו מחובר אצלי.
הוא אגב מתרץ את הרמב״ם כמו שזה באמת ההסבר לרמב״ם, אבל הוא עצמו בפנים, שם בספר תורת הבית, שם בפנים הוא מקשה על זה, אבל קושייה שהיא לא קשה לתרץ אותה, אלא ודאי מסתברא, לספק דאורייתא לחומרא, מדבר תורה הוא ולא מדבריהם. זאת אומרת, לדעת הרשב"א, אם כן, וכך כותב את הדברים, אולי רק באמת לסיכום העניין הזה, תראו במקור 6 בשערי יושר, שערי יושר ושער הספקות, זה שער א' מספר שערי יושר, כדאי להכיר אותו, כדאי לראות אותו בפנים, מאוד יסודי בדברים האלה. אז הוא מביא, עלינו לבאר ראשונות הרשב"א והר"ן, ספק איסור לחומרא מן התורה. מהו סוג האיסור הזה והחילוק שמספק איסור לוודאי? דהנה, לא פורש בדברי מקור מן התורה לאיסור זה, ורק הוכיחו מהש"ס כן. וכנראה זה לשיטתם איסור זה מסברה הוא. דכמו שמחויבים אנו לשמור ודאי לא תעשה, כן עלינו לשמור את הספקות. וסברה זו היא מכללי משפטי התורה לשיטתם. וכן משמע מזה שהרשב"א הביא דברי רש"י לסייע לשיטתו בפרק 10 יוחסין, דעל הספק, איקה אזהרת ספק לאיסורה. הבאנו בפרק א' את לשונו בספר תורת הבית, מלשון זה משמע דליקה קרא מפורש לאסור את הספקות. אין איסור, אין איזה פסוק, חפשו בכל התורה, אומר רב שמעון שקופ, חפשו בכל התורה פסוק שכתוב פה שהספקות אסורים, ודאי שאין פסוק כזה. ואם היה איסור מיוחד על זה, היה ראוי לומר, אם היה איסור מיוחד על הספקות, היה ראוי לומר, אזהרת ודאי הספק. ומדי כתבת על הספק, איקה אזהרת ספק, מוכח לספק, אזהרה זו עצמה חשוב כאזהרה. יפה. אז מה שאמרנו, אומר רב שמעון, באמת המקור לרשב"א, המקור לא בתורה, אלא המקור בחז"ל, הוא באמת הגמרא הזו בקידושין, דברי רש"י, במקרה הזה רש"י פה הוא ממש יסוד, ממש אבן פינה לכל הראשונים שסוברים כמוהו, הרשב"א והר"ן. הרש"י אי אפשר להגיד סובר ככה, כי רש"י פשוט מסביר את הגמרא, אבל במקרה הזה זה כן נראה שהוא סובר ככה, כי אחרת הוא לא היה מסביר ככה את הגמרא, כי מעצם הסברו זה נראה שהוא לא סובר כמו הרמב״ם, אלא סובר באמת כמו הרשב"א, שבכל התורה כולה באמת ספק לחומרא, ולא כמו מהתורה לחומרא, ולא כמו הרמב״ם, והרשב"א באמת בעקבות רש"י, ככה מפרש את הגמרא, ובאמת בכל איסור של התורה כלול איסור אזהרת ספק על הספק, ונפקא מינה היא לעניין העונש, שלא יהיה עונש, אבל איסור יש מהתורה. זה שיטת הרשב"א. ועכשיו, החלק האחרון שלנו, זה להבין את שיטת הרמב״ם. וכאן ברמב״ם יש באמת דבר מדהים, שיש לו עומק רוחני מאוד מאוד גדול. אני אולי אני אתחיל ככה דווקא באמת מהנקודה הרוחנית ומההגדרה ברמב״ם, ואז אני נעבור לראות אולי איזה ראייה אחת או שתיים מתוך חז"ל, איך הרמב״ם, איך רואים את זה ברמב״ם, את מה שעכשיו אנחנו אומרים. רמזתי על זה קודם, ועכשיו נאמר את זה טיפה יותר קצת יותר בהרחבה. לדעת הרמב״ם, הנושא של ספק הוא מציאות חדשה. ופה יש משהו רוחני דק שצריך ככה להתרומם למחשבה המופשטת הזאת, העמוקה הזאת, ולהבין אותו. אנחנו בדרך כלל שאומרים לנו ספק, אז אנחנו מבינים שספק זה או זה או זה. זאת אומרת, אם עכשיו בין השמשות, אז אני מבין שעכשיו או יום או לילה, אני רק לא יודע. אני לא יודע, כי הזמן הוא באמצע, ולכן אני לא יודע אם זה יום או לילה. אז אני עכשיו צריך לראות מה אני עושה עם הדבר הזה שהוא או יום או לילה. האדם הזה, כמו שאמרנו, הוא או מותר או אסור, או שהוא ממזר, או שהוא ישראלי רגיל. אם מי שבא לאישה הזאת, היה שם ביאה שגורמת לפסול, אז הוא ממזר, ואם לא, אז הוא לא ממזר. הוא ישראלי כשר. ככה בדרך כלל אנחנו רגילים לתפוס את המושג ספק. שספק אני פשוט לא יודע, אבל המציאות היא או שחור או לבן.
אומר הרמב״ם, כמובן לא אומר את זה במפורש, אבל ככה נראה תכף שיטתו, אפשר לומר, מחויב, לומר שככה הוא מבין, אומר הרמב״ם לא. יש גם אפשרות אחרת להסתכל על ספק, והאפשרות האחרת להסתכל על ספק, זה להבין שספק זאת מציאות חדשה, שהיא לא או זה או זה, אלא מציאות שלישית. מציאות שלישית, שהיא לגמרי, יש בה, אם תרצו, או מכל הדברים ביחד, או משום דבר. אבל לא שהוא או שחור או לבן, אלא הוא אפור במהותו, זה הוא. הכל נמצא בו, וממילא הוא מציאות חדשה. כן? כמו אנטיגונוס, יש בו גם וגם, והוא לא... זה דין משותף. הוא לא... מה? יש לו דין משותף, לא? דין משותף של... מדבר על זכר ונקבה, שהוא גם, יש לו גם סימני זה וגם סימני זה. כן, לא, אני כרגע דווקא לגבי זה, אבל... קח את הדוגמה שבין השמשות. זאת אומרת, מה שבין השמשות היא דוגמה טובה, כי הרבה מהאחרונים, בעיקר רוגצ'ובר, שהוא רוגצ'ובר ידוע, צופנת פענח, שהוא אומר שבין השמשות זה לא או יום או לילה, אלא זה זמן חדש. זה זמן חדש. הבאנו את זה גם כאחת הראיות פה מהירושלמי בעניין הזה. זה יש מציאות חדשה שהיא, היא, תרצו, היא כלולה מבחינות של יום, מבחינות של לילה, ובסופו של דבר היא, אולי אפשר לקחת את הדוגמה של צבעים, זו דוגמה טובה. הצבע האפור הוא לא שחור והוא לא לבן. אתה יכול להגיד שיש בו אלמנטים של שחור ויש בו אלמנטים של לבן, אבל בסוף הוא מציאות חדשה של אפור. שהיא לא זה ולא זה, אלא היא מציאות חדשה. זה לפי הרמב״ם העומק של המושג ספק. יש לזה גם עומק רוחני מאוד גדול, כי מבחינת הצד הקבלי, יש מקום כזה שנקרא המקום של הספקות, מקום שהוא כולל את כל הצדדים, את כל האפשרויות של הדברים שקיימים בכל העולם. יש מקום כזה מבחינת השתלשלות העולמות של המקום של הספקות, ככה קוראים לו למקום הזה. הרמח"ל הבאנו פה במקור 10 ככה איזשהו משפט מעניין שהרמח"ל מביא בעניין, כי כל מה שמסתפקים בה אינו שאפשר שלא יהיה, אלא אדרבה, הכל יש, אלא שאתה מאירים בדרך ספק, אחר כך יאירו בדרך ודאי, שכל הדברים יתפרשו בדרך קבע. יש מציאות כזאת של דברים שהם הכל שם ספק, מציאות חדשה של ספק. יש בה במציע, יש לנו שם, זה גם בבא קמא מופיע, שם אנחנו מדברים על זה מכיוון אחר. יש הגדרה מאוד מעניינת של סומכוס, בא מציע בדף ב' וגם בבא קמא בכמה מקומות, שסומכוס מגדיר מציאות מסוימת של ספק, הוא מגדיר את זה ממון המוטל בספק. יש מחלוקת, שור שנגח את הפר, נמצא וברא בצידה, ולא יודעים אם הוא נולד לפני או אחרי, חכמים אומרים יחלוקו, וסומכוס אומר, ממון, מגדיר את הממון הזה, ממון המוטל, סליחה, חכמים אומרים מוצאים וחבר עליו הראיה, וסומכוס אומר, זה ממון המוטל בספק. אנחנו תמיד שואלים שמה, למה סומכוס אומר ממון המוטל בספק? היה צריך להגיד, יחלוקו. זאת אומרת, חכמים אומרים, מוצאים וחבר עליו הראיה, מובן, יש אחד שהוא הבעלים, ויש אחד שצריך להוציא מהבעלים, אז הוא צריך להוכיח, הוא צריך להוציא ממנו. וסומכוס לא אומר יחלוקו, אלא הוא מגדיר את זה ממון המוטל בספק. אז ההסבר שם הוא שהממון מוטל במקום שנקרא ספק. יש מקום כזה שנקרא ספק. זה דבר מאוד מעניין, מאוד, מאוד עמוק. ככה יש בהחלט מקום להרחיב בו. מבחינת הצד הרוחני שבו, וגם יש לו הרבה השלכות הלכתיות. אבל בואו ננחת חזרה קצת למציאות שלנו. אז אם כן,
אומר הרמב״ם, באמת, מציאות של ספק זה מציאות חדשה, שהתורה בכלל לא דיברה עליה. יש רק מקום אחד, ופה אתם תגידו, כדי שקצת תעורר לחיים, לא שאתם לא חיים, רק שאני ארגיש שאתם חיים, יש מקום אחד שבו גם התורה אמרה איך להתנהג עם דבר של ספק. מה זה המקום הזה? מה? חוץ מממזר, בתורה עצמה, לא, זאת אומרת, בתורה עצמה, לא בלימוד של חז"ל, תורה... מקום ש... כל המהות שלו זה ספק, והתורה אומרת מה לעשות במקרה כזה, שקרה לך כזה מקרה. בענייני קורבנות. ספק שום, מה? גלה מופע אולי? בגלל רופא זה יפה, זה דוגמה טובה, לא לזה התכוונתי, יש בזה גם, זה נכון, אבל מחילה, שאני מתכוון למשהו אחר, אז אני... חלב? מה? חלב? חילת חלב? איך זה נקרא? קוראים לקורבן הזה? תלוי, אשם תלוי. אשם תלוי. אשם תלוי, למה אמרת חלב? כי אם אדם, כל איסור, בעצם זה לא, חלב זה רק דוגמה. כל איסור שבשוגג אדם חייב עליו חטאת. מזיד סקילה, ואדם ספק לו אם הוא עשה את זה או לא. אחת הדוגמאות זה ספק חלב, כן, אדם אכל ספק חלב, אז הוא לא יודע אם הוא חייב חטאת או לא, מה התורה אומרת לו לעשות, מה להביא? להביא אשם תלוי. כל מי שמדבר על הרמב״ם מקשה עליו מאשם תלוי, אומר, רגע, מה, איך אתה אומר שהתורה, הנה, אשם תלוי, באה התורה ואמרה, אתה, יש לך ספק, תביא קורבן. אז הנה לכאורה, לכאורה התורה פתרה את הספק לחומרה, לא? יש לך פה ספק אם אכלת חלב או לא, התורה פתרה לך את הספק לחומרה. לכאורה תביא מפה ראיה שספק הדאורייתא הייתה לחומרה, בכל המקומות. בדיוק הפוך. ונסביר. אומר הרמב״ם, כשהתורה אמרה להביא קורבן על אשם תלוי, ומיד נוכיח את זה, זה לא שהיא אמרה שספק, כל הספקות הם לחומרה, אלא מבחינת ההתנהגות שלך, כמו שחכמים אמרו לך, התורה לא אמרה על ספק מה לעשות, והיו חכמים אומרים לך, אנחנו אומרים לך, תחמיר. במקרה שאשם תלוי, זה המקרה היחיד בתורה, שבה התורה אמרה, יש פה מציאות של ספק, הספק הזה הוא עדיין... מציאות של ספק, כמו שאמרנו קודם, זה לא או מותר או אסור, אלא זה מציאות של ספק. אנחנו אומרים לך מה לעשות? להביא קורבן. אני רוצה להוכיח את זה כדי שהדברים יובנו עד הסוף. יש הלכה מדהימה ברמב״ם, שהיא מופיעה פה אצלנו במקור 7. אם אפשר, פה תראו בפנים, כי זה דבר מדהים. וגם הרייבד משיג עליו, כי ברגע הראשון זה נראה ממש לא מובן. אומר הרמב״ם, בהלכות מעשי הקורבנות, פרק י"ח, הלכה י'. לא שמנו לב פה שאין את ההלכה, אז תסמנו לעצמכם, זה הלכה י' כמדומני. אומר הרמב״ם, אשם תלוי הבעל הספק שיקריבן בחוץ פטור, שהרי לא נקבע האיסור. בואו נסביר מה קורה פה. ידוע שמי שהביא קורבן מחוץ למקדש, חייב, אסור. אסור להקריב קורבן מחוץ לבית המקדש. אומר הרמב״ם, הלכה מדהימה. אדם לקח אשם תלוי, כן? אכל ספק חלב, הוא לא יודע אם הוא חייב או לא, הפריש אשם תלוי, ועכשיו במקום להביא אותו למקדש ולהקריב אותו כמו שצריך, הקריב אותו בחוץ. לכאורה, זה קורבן שהקריבו אותו בחוץ, אז מה הדין בדרך כלל? חייבים על זה. כדין קורבנות שמקריבים אותם בחוץ. אומר הרמב״ם, באשם תלוי שהקרבת אותו בחוץ, אתה פטור. למה אתה פטור? אומר הרמב״ם, שהרי לא נקבע האיסור. אומר עליו הרייבד, אמר אברהם, לא ידעתי מאין הוציא זה. אבל אשם תלוי, יש ממנו למוזבח, דמו והימוריו, ובשרו נאכל ככל האשמות של התורה, ילקח הוי ככל הקורבנות הראויים בפנים. ואם הקריב דמו או הימוריו בחוץ, חייב חטאת. אומר הרייבד, אני לא מבין. מאיפה הרמב״ם לקח את זה? הרי זה קורבן לכל דבר. והרי אם זה היה קורבן כשר, אז היינו מקריבים אותו בתור בית המקדש, וצורקים את הדם, ואת ההימורים, וכמו כל האשמות.
אז למה אם אני מקריב אותו בחוץ אני פטור? פטור ממה? פטור מ... זה, זה, זה לאו, לא זוכר מה יש הזה, אם זה, זה אולי אפילו קראת, לא זוכר את זה, אם זה במזיד, זה, זה... איסור מפורש בתורה שם, בויקרא י"ז, ש... את פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב משל השם, דם יחשב, לא זוכר את, את הביטויים שם, איסור, עם העונש, שקראנו עם האיסור הזה, לא זוכר עכשיו את זה, אבל זה, זה עבור עליו, בוודאי, לא זוכר אם זה מלכות או יותר מזה, אבל זה, זה איסור חמור. אומר הרמב״ם, פטור. אם עשה את זה פטור, למה? שימו לב למילים של הרמב״ם, זה פילי פלאים, אומר הרמב״ם, שהרי לא נקבע איסור. מה זאת אומרת לא נקבע איסור? לא נקבע איסור, הכוונה היא, אשם תלוי מתחילתו, בוא נזכור על מה הוא בא, על ספק. כיוון שהוא בא על ספק, ספק זה לא אולי אסור ואולי מותר. ספק זה מציאות חדשה. מציאות חדשה שרק באשם תלוי, התורה אמרה לי להתנהג באופן כזה של להביא קורבן. תורה חידשה, באשם תלוי להביא קורבן. בכל המקומות האחרים, התורה בכלל לא דיברה על ספק, והיא פתרה אותו, כמו שראינו בממזר. ממזר ספק הוא מותר, וכל הספקות הם מותרים. באשם תלוי, התורה אמרה לך, זה אמנם ספק, נכון זה מציאות חדשה של ספק, ולכן זה לא נקבע איסור, זאת אומרת, אין פה באמת פוטנציאל של אולי זה אסור, אלא התורה אמרה לך להביא קורבן. הבאת אותו בחוץ, אתה לא חייב, כי באמת ביסוד שלו, אין לו בתוכו חלק של איסור. וזה הרייבד לא מבין, הרייבד אומר, מה, הרי זה מראש בעל ספק, למה זה בעל ספק? כי אולי הוא חטא, אולי הוא אכל חטא, אולי הוא אכל חלב. אז בגלל זה הוא מביא קורבן, נו, אז זה קורבן כמו, זה בעצם... לפי הרייבד הוא אומר, זה כמו קורבן חטאת, רק חטאת שבא על ספק. הרשב"א ודאי יסבור ככה. הרשב"א הרי יגיד, כתוב לא לאכול חלב, ומראש יש איסור לאכול חלב בוודאי, ויש גם איסור לאכול חלב בספק. אז אכלתי חלב בספק, אז עכשיו העונש זה להביא אשם תלוי. אם אני יודע שזה אכלתי חלב, אז אני מביא חטאת. ואם אני ספק אם אכלתי חלב, אז התורה אמרה לי, העונש הוא אחר, תביא אשם תלוי. אבל בכל מקרה זה קורבן שבא על עונש, על עבירה. אז אם הקרבתי אותו בחוץ, כמו כל קורבן, יהיה חייב. אומר הרמב״ם לא. כי לא נקבע איסור. למה לא נקבע איסור? כי מראש הוא כאילו, הוא עומד על ריק. אשם תלוי לא עומד באמת על יסודות של איסור. אלא הוא עומד על חידוש של התורה, שהיא אמרה לי במקרה כזה, תביא קורבן. אגב, למה התורה אמרה להביא קורבן? זה גם דבר מאוד מעניין. יש רבנו יונה במסכת ברכות, שרבנו יונה אומר שם שהתורה אמרה להביא קורבן על אשם, על ספק, בגלל שבספק אדם בדרך כלל הוא נוטה, יש כזה, מי שמכיר את הפסיכולוגיה הנפשית האישית של האדם, הוא כזה אומר לעצמו בספק, הוא אומר, בטח זה בסדר. זה כנראה בסדר, זה בטח בסדר. נדמה לי שזה היה בסדר. אז התורה כדי למנוע ממנו את הדבר הזה אומרת לו, תביא קורבן, תשחרר את עצמך מהערפל הזה. להפך, תתייחס לזה כי אולי כן חטאת. זה דבר מעניין, אבל לא ניכנס לזה. אבל בכל מקרה, הגדרה לפי הרמב״ם שלא נקבע האיסור כי זה עומד הספק. על אותו עיקרון, אני ממשיך ככה באותו עניין, גם האטוון דאורייתא. בכלל ה' יש לו כלל מאוד קצר על הנושא הזה, וזאת הנקודה המרכזית שהוא אומר שם, תראו במקור 8, הוא אומר ככה, נראית את דינא דהרמב״ם, תלוי במחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש בכריתות דף י"ח, שהבאנו פה את הגמרא, וסביר עלי לרבי יוחנן, שהרמב״ם פוסק כמוהו, דאין ידיעת ספק מחלקת לחטאות. למה? דידיעת ספק לאו שמה ידיעה, והווי אלם אחד. וריש לקיש סביר עלי דמחלקת, לידיעת ספק שמה ידיעה, והווי בית העלמות. מה הסיפור פה? אדם אכל ספק חלב, אתם יכולים לראות פה בגמרא. אכל ספק חלב ונודע לו. ספק חלב ונודע לו. כלומר, מה היה הסיפור? הסיפור הוא, אדם אכל ספק חלב, ואז בא מישהו ואמר לו, אתה יודע, מה שאכלת זה ספק חלב. אוקיי. כעבור עוד כמה שעות, כמה ימים, עוד פעם הוא אוכל ספק חלב, הוא חשב שלא עוד פעם מישהו אמר לו, אתה יודע, זה היה ספק. וככה יכול להיות כמה פעמים. עכשיו השאלה היא, האם הוא מביא אשם תלוי אחד, או שהוא מביא כמה?
מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, וגם מחלוקת של תנאים שם הבאנו פה, זו סוגיה שלמה, כל הדף שם בקריטות, בדף י"ח עמוד ב'. אומר אדמון דאורייתא, שימו לב, כמו מי הרמב״ם פסק, הרמב״ם פסק כמו רבי יוחנן, שאין ידיעת ספק מחלקת לחטאות. למה היא לא מחלקת לחטאות? על פי זה, זה מובן מאוד. כי זה לא שכל מעשה עומד פה בפני עצמו, ועכשיו אולי זה היה מותר, אולי זה היה אסור. לפי ריש לקיש, כל פעם שנודע לו, אז כל פעם הוא אולי אכל איסור, אולי הוא אכל היתר, אנחנו לא יודעים. אז על כל דבר כזה הוא צריך להביא קורבן מחדש. אומר הרמב״ם, פוסק כמו רבי יוחנן, שידיעת הספק היא לא מחלקת לחטאות. אלא זה בעצם, יש פה דבר אחד כללי, שכל כולו נקרא ספק. כל המציאות הזאת היא מציאות אחת שלמה של מציאות לא ידועה חדשה, שלא כל פעם יש פה מחדש או איסור, או אין כאן ידיעת איסור בכלל. אין כאן כל פעם ידיעת איסור, כי זה לא איסור. יש פה מעשה אחד על הכל. צריך להביא קורבן אחד על כל הדברים האלה ביחד. זה הכל תוצאה של אותה הסתכלות, שגם אפשר לראות אותה במה שדיברנו קודם על בין השמשות, גם כן ירושלמי מעניין במקור 9 פה, שהגמרא בברכות לומדת על אדם שספק קרא, קריאת שמע ספק לא קרא, מה המקור? המקור הוא ממי שקורא בין השמשות. מנהדה, נשמינה מנהדה, הקורא קודם לכן לא יצא ידי חובתו. אומרת הגמרא, וקודם לכן לאו ספק הוא, ואת אמר, צריך לקרות. מאיפה מביאים ראיה? בין השמשות. איך מגדירים את בין השמשות? מגדירים אותו מציאות של ספק. ומכאן לומדים לכל אדם שלא יודעים אם הוא קרא קריאת שמע או לא, שיחזור ויקרא, כי גם פה, בבין השמשות, רואים שאם הוא קרא בין השמשות, הוא צריך לקרוא, והגמרא מגדירה את זה, וקודם בין השמשות, לאו ספק הוא, שלפי ההגדרות שראינו קודם, בעיקר ההגדרה של הרוגת שובר, אבל זה באמת ככה, זה לא דווקא ברמב״ם, זה סתם ככה הערה מעניינת מהגמרא, שהיא מגדירה את בין השמשות כמציאות של ספק, אבל זה לא משהו שהוא נוגע ישירות לרמב״ם. ברמב״ם הדבר הכי חזק, אני חושב, זה הביטוי הזה באשם תלוי, שהרי לא נקבע האיסור, מפה רואים איך הרמב״ם מתייחס לספקות. ולכן, אומר הרמב״ם בעצם כסיכום ומסקנה, אומר הרמב״ם, על ספקות התורה בכלל לא דיברה. להפך, התורה אמרה, זה ודאי לא. התורה מדברת על ודאי. חוזר להגדרה שאמרנו קודם. התורה מדברת על ודאיות. זה או ודאי אסור, או ודאי מותר. זה מה שהתורה מדברת. על ספק, התורה בכלל לא אומרת. באים חכמים ואומרים, אנחנו רוצים שבספק תחמיר. בספק של תורה שיש לך, אנחנו אומרים לך, איך תתנהג? תתנהג כמו הצד החומרה שיש בדבר. אבל זה בא מחכמים. זה לא בא מהתורה עצמה. לפי הרשב"א, זה כתוב בתורה עצמה שהספק הוא כלול כבר בתוך האיסור עצמו. שורה תחתונה, ספק ספיקה להקל. כל זה עשינו בשביל להגיע לשלוש דקות האחרונות. כי מה אומרת הגמרא אצלנו? שספק ספיקה לכולה, כן? זה עומד בתשתית הסוגיה. למה לפי הרשב"א ספק ספיקה לכולה? ולמה לפי הרמב״ם ספק ספיקה לכולה? הדברים הם פשוטים. לפי הרשב"א ספק ספיקה לכולה, כי התורה אמרה לך להחמיר בספק אחד, ספק אחד הוא כלול באיסור. כמו שאמרנו קודם, מרש"י, אל תאכל נבלה, בין אם אתה בטוח שזה נבלה, ובין אם יש לך ספק אם זה נבלה. אבל אם יש לך כבר עוד ספק, זה מזכיר ביטוי שמופיע בגמרא, ויש עליו הרחבת דברים ברב עמיאל, ספר מידות לחקר ההלכה, תרי יועיל לא אמרינן, תרי מיגו לא אמרינן. כלומר, מה שהתורה אמרה, אמרה. התורה אמרה, אל תאכל נבלה, גם אם יש לך ספק אם היא נבלה. עכשיו, אם יש לך ספק על הספק, בזה בכלל התורה לא דיברה. התורה לא דיברה, אז זה מותר לגמרי, אז להקל. זה אפילו לא להקל, זה פשוט מותר. זאת אומרת, מה שהתורה אמרה, היא אמרה להחמיר. בספק, התורה אמרה להחמיר. משהו כבר ספק רחוק יותר,
התורה לא דיברה עליו, ובמילא הוא להקל. כי הרמב״ם, סיפור הוא כמובן הרבה יותר פשוט. התורה בספק לא אמרה כלום. באו חכמים ואמרו, ספקה דאורייתא לחומרה. זאת אומרת, באו חכמים ואמרו, כשהספק הוא דאורייתא, אנחנו אומרים לך להחמיר. כי זה דאורייתא. וזה דאורייתא זה חמור, אז אנחנו חכמים אומרים לך, תתנהג לחומרה. עכשיו, אם זה ספק ספקה, אם זה ספק על הספק, אז הרי זה כבר ירד דרגה, זה כבר לא בדאורייתא. זה בעצם עכשיו ספק כבר על חכמים, על ההנהגה שלהם. הרי הם אמרו לך שאם זה ספק, אז תחמיר. עכשיו יש לך ספק אם זה בכלל ספק. זאת אומרת, יש לך ספק בדברים שלהם. ספקא דרבנן לכולם. זאת אומרת, לפי הרמב״ם זה מאוד מובן ופשוט לפי הכללים ההלכתיים הפשוטים. ספקא דאורייתא לחומרא, ספקא דרבנן לכולם. הספק הראשון, חכמים אמרו לנו, שכיוון שזה ספק בדין דאורייתא, שהוא דין חמור, באו חכמים ואמרו לנו, אנחנו רוצים שתתנהגו פה לחומרה. חוץ מבאשם תלוי שהתורה אמרה, עצמה אמרה להתנהג לחומרה. בכל שאר הדברים, חכמים באו ואמרו, תתנהגו לחומרה. כמובן, חוץ מספק ממזר, שהתורה בפירוש אמרה, ודאי הוא לא ממזר. אז פה חכמים ודאי לא אמרו תתנהג לחומרה, למעט, כמו שאמרתי קודם, יש הנהגות מסוימות שחכמים גם באמת גזרו גם שם. אבל בעיקרון, אין פה ספק הדאורייתא לחומרה, כי התורה התירה את זה. עכשיו, אם זה ספק ספיקה, אז זה כבר ירד דרגה. אנחנו כבר לא נמצאים עכשיו בספק דאורייתא. אנחנו נמצאים עכשיו במגרש של חכמים. במגרש של חכמים, ספיקה דרבנן להקל. ולכן ספק ספיקה, כיוון שהוא ספק על הספק, וכל המציאות של ספק, בכלל חכמים הם אמרו לנו להחמיר, ועכשיו יש לנו בכלל שאלה, האם בכלל חכמים אמרו להחמיר, כי בכלל אני לא יודע אם זה ספק. אז ספק, על הספק, פה אני מקל. לפי הרשב"א, זה אחרת. לפי הרשב"א, זה בעצם קופץ בבת אחת, מהאיסור החמור ליתר גמור. זאת אומרת, התורה עצמה אמרה לי, אל תאכל נבלה, והתורה אמרה עצמה לי, אל תאכל נבלה, בין אם אתה בוודאי יודע שזה נבלה, ובין אם אתה לא בטוח שזה נבלה, אל תאכל נבלה. אם תאכל, לא יהיה לך את העונש, אבל עברת על איסור. זה כאשר יש לך ספק אחד על התורה, אם זה נבלה או לא נבלה. אבל אם יתעורר לך עכשיו ספק על הספק, התורה לא דיברה על זה. איפה שהתורה בכלל לא דיברה על זה, גם חכמים לא דיברו על זה, כי הרי לפי הרשב"א, חכמים אמרו, חכמים בכלל לא בסיפור פה בעצם. לפי הרשב"א, חכמים לא בסיפור. חכמים, הגמרא פשוט אומרת לנו, ספקא דאורייתא, כמו שאמרנו, ספקא דאורייתא. לפי הרשב"א צריך לקרוא את זה ככה. זה ספק דאורייתא. ברור שלחומרא. זה כבר בתוך התורה, כלול שלחומרא, וזה חכמים בכלל לא בתמונה של הספקות. אז אם אלה, אם זה ספק ספקא, אף אחד לא דיבר, אף אחד לא אמר. התורה לא אמרה על זה שום דבר. התורה לא אמרה שום דבר, אז בעצם פשוט שזה יהיה עכשיו להקל. זאת אומרת, כל אחד, לפי נקודת המוצא שלו על הספק דאורייתא, מתוך כך גם נבין איך הוא יסביר את הספק ספקא, למה הוא להקל. אז ככה זה במובן הישיר של הסוגיה שלנו, אבל באמת התשתית פה היא תשתית יסודית מאוד. אני יודע שהסוגיות האלה, אני צריך להגיד, יישר כוח גדול למי שהיה לו כוח לבוא לכזה שיעור, כי הסוגיות האלה הן לפעמים ככה קצת מורכבות וקצת כביכול מופשטות, אבל חבל, כי באמת דווקא בדברים האלה שהם לפעמים מאוד מסובכים כאלה, והאחרונים ככה דנים המון בכל הדברים, לפעמים אתה מאבד כבר את הידיים ואת הרגליים, מה היסוד פה כאילו? בוא נלך לפשט התורה, בוא נסתכל על היסוד גם הרוחני, בוא נסתכל ביסודות של התורה ונבין מאיפה זה בא. ולפני שאנחנו נכנסים לפרטים ודנים, ספק ספיקה וכו' וכו', וכאן באמת, אני אומר, מי שיעשה לעצמו עוד קצת עבודה אחרי השיעור, לחזור על זה, להבין את זה טוב, אז ממש מתיישב לו יסוד גדול שנוגע להרבה סוגיות בש"ס ונוגע לחיים שלנו, נוגע לאיך להסתכל על החיים. מה זה מציאות של ספק? האם ספק, כמו שהרשב"א אומר, הוא בעצם כבר כלול באיסור עצמו ולכן ברור שהוא יהיה אסור?
יש כאלה שמדמים את זה כמו לרעל. תראה לך שיגידו לך זה רעל, ואז יגידו לך זה ספק רעל, כן? ככה יש כאלה שמדמים את זה כאילו לשיטת הרשב"א. אז כאילו ברור שאתה לא תאכל את זה גם אם זה ספק רעל. כי... מה? ואין זה ספק רעל אני אוכל את זה? אז אני לא אוכל את זה. זה דוגמה טובה ולא לגמרי טובה, כי לגבי ספק ספקה זה לא כל כך... זה עושה בעיה להסביר קצת ספקה, אבל רק בשביל קצת בשביל להמחיש את הדברים. איך זה לפי הרשב"א? ומצד שני לפי הרמב"ם, כמו שאמרנו, ההבנה הרוחנית הזאת, שמציאות של ספק זה מציאות חדשה. זה מציאות שהיא לא או מותר או אסור. זה מציאות שלישית, שהתורה אומרת לך, היא ודאי לא זה ולא זה, והתורה היא מדברת על ודאיות. התורה לא מדברת על ספקות בכלל, היא משאירה את זה. ואז חכמים באים ואומרים, אנחנו אומרים לך, מה, איך להתנהג בספק? אנחנו, במציאות הזאת של ספק, אנחנו אומרים לך איך להתנהג, איך להתנהל. כל פנים, סודות חשובים, יישר כוח, ברוכים תהיו.